לנו חשוב שכל ילדי ישראל יגיעו לבתי הספר בביטחון לסביבה טובה ורגועה. לנו חשוב חינוך יהודי עם ערכים, כיבוד הורים ומורים, מסורת יהודית ואהבת ישראל. לנו חשוב שילדים והנוער ירגישו מוגנים ובטוחים. אני שלחתי את הילדים שלי ללמוד במוסדות החינוך של המעיין התורני, כי ידעתי ששם הם יקבלו את החינוך הטוב ביותר. החלום הזה שחלמתי חינוך ברמה גבוהה, טכנולוגיה מתקדמת, לימודי מחשב, השתלבות במרחב, גם אלו מאוד חשובים לחינוך של כולנו. יש לי ילד בכיתה א' וילדה בגן חובה שלומדים במוסדות של מעיין חינוך התורני, ואני יודעת שזה הדבר הכי טוב שאני כאימא יכולה לעשות למענם. חינוך זה הכל. חינוך זה העתיד שלנו, העתיד של הילדים שלנו. החינוך עומד בראש סדר העדיפויות שלנו. השם בכל בגיל יאמנו, כל מה שהוא אומר, כאילו אני אמרתי. תדעו, פיל כפי. כל אחד ואחד חייב לעשות כל מאמץ עליון, ללכת, לדבר עם אחד, להשפיע עליהם, שכולם יבואו מי לשם אליי. תצביעו ש"ס, רק גדולה וגאולה לארץ ישראל. זהו באמת היהדות למדינה. אמן כן יהי רצון. תצביעו ש"ס כדי שנתחזק. אני בוחרת ש"ס מהסיבה היחידה, לראות את הרב עובדיה כל יום קם בחיוך, לעשות נחת לצדיק הזה. אין כמו ש"ס, חבל על הזמן. אני מציעה לכולם שיבחרו רק ש"ס, כי אין כמו ש"ס. כי הם מקסימים והם טובים. ש"ס! המפלגה היחידה שיכולה היום לתת לנו את התשובות האמיתיות לנושא שכבות הביניים. ש"ס! היא המפלגה היחידה שמבטיחה ומקיימת. ש"ס היא מפלגת העם. ש"ס היא הבית שלנו. אין מי שידאג לנו. ש"ס היא הכתובת. תנועה של עשייה, ערכים ואמונה, ברצות האלוקים אנחנו יכולים, לחינוך ורווחה, ש"ס להמשיכה, ש"ס אחת בשביל כולם, ש"ס נצביע, ש"ס נבחר, ש"ס היום בשביל מחר, ש"ס נצביע, ש"ס נבחר, ש"ס היום בשביל מחר. תזכו לבנים תלמידי חכמים, תזכו לבנים צדיקים, תזכו לחופתם, שמחתם, תורתם, אמן כן יהי רצון. כן בעזרת השם חלום שמתגשם, רק ש"ס תביא תקווה, ש"ס שלי באהבה, לחינוך ורווחה, ש"ס להמשיכה, ש"ס אחת בשביל כולם, ש"ס נצביע, ש"ס נבחר, ש"ס היום בשביל מחר, ש"ס נצביע, ש"ס נבחר, ש"ס היום בשביל מחר. בעזרת השם, כן אנחנו יכולים להחזיר